פריוריטי מספקת אפשרויות רבות לתחזוקה וארגון של מסמכים וקובצים נוספים ישירות בענן, ללא צורך לשמור עותק מקומי. משתמשים רבים יכולים לעבוד על עותק יחיד של הקובץ, כך שכל אחד מהמשתמשים יכול לגשת לקובץ מכל מכשיר קצה, כולל מחשבי טאבלט וטלפונים חכמים. כאשר משתמש מסוים עובד על קובץ, הוא ננעל לשינויים של משתמשים אחרים. כך נשמר עותק יחיד ועדכני של הקובץ, ללא ביצוע שינויים סותרים במספר עותקים והסתעפויות שונות שלו. ניתן לנהל הרשאות שונות לקבצים שונים ולתיקיות שונות. מנגנון החיפוש הארגוני מחפש גם בתוכן של הקבצים ומציג אותם בתוצאות החיפוש. ניתן לנהל קבצים בפריוריטי בעזרת הכלי של סייר הקבצים, ואפשר פשוט לקשר קובץ כנספח לסוגים רבים של רשומות: לקוחות, תעודות כספיות, הצעות מחיר, תעודות משלוח, כרטיס פריט ועוד. תהליך יבוא הקבצים לתוך המערכת והעבודה איתם דומה בשתי השיטות. נתחיל מהצגה של קישור קובץ לרשומה. כאשר מקשרים קובץ לרשומה במערכת, הקובץ נשמר בשרת, ומה שאנחנו רואים ברשומה הוא קישור אל הקובץ. נדגים את קישור הנספח על רשומה של לקוח. בדוגמה הזו, הלקוח דורש מהספקים שלו לחתום על הסכם אספקה ומסמכי סודיות. מתפריט קשרי לקוחות, לקוחות, נפתח את מסך לקוחות ונשלוף את הלקוח. במסך הבן, מסמכים ללקוח, נטען לכאן כל קובץ מהמחשב המקומי עליו אנחנו עובדים. נעבור לעמודה נתיב הקובץ ונלחץ על האייקון כדי לצרף קובץ מסוים כנספח. אפשר לצרף מספר נספחים יחד בעזרת לחיצה על מקש קונטרול ובחירת הפריטים. אוטומטית נרשם תאריך היצירה של הקובץ, שם המשתמש שעדכן את הרשומה ותאריך העדכון האחרון. נתיב הקובץ מתמלא גם הוא אוטומטית יחד עם השם המקורי של הקובץ. אפשר לשנות את שם הקובץ, אם כי שינוי זה לא ישפיע על הקובץ עצמו. נוכל להמשיך ולקשר קבצים נוספים לאותה רשומת לקוח, למשל על ידי לחיצה בקליק ימני על אייקון התיקייה ובחירה באפשרות יבא. שימו לב שבעמודה נתיב הקובץ מופיע עכשיו אייקון של סוג הקובץ, במקרה הזה וורד. בלחיצה על הקובץ נפתח אותו ישירות מתוך המערכת. נוכל לעבוד עם הקבצים כרגיל ולאחר מכן לשמור את השינויים מבלי לשנות את שם הקובץ או את הנתיב שלו. הקובץ מגובה בתיקייה זמנית במחשב המקומי בזמן שהוא פתוח. לאחר שנסגור את הקובץ הוא יסונכרן אוטומטית עם המערכת. הקובץ יכול להיפתח בדיוק באותו אופן על ידי כל משתמש עם הרשאה למסך. שימו לב לעמודה סטטוס שמציגה כרגע R. נפתח את רשימת הבחירה בעמודה, ונראה שלקבצים יש שני סטטוסים אפשריים: משוחרר וקריאה בלבד. כלומר, כאשר מופיעה האות R, מבחינת משתמשים אחרים, הקובץ הוא Read Only, לקריאה בלבד. כך אנו מונעים כפילויות ועדכונים סותרים של קבצים. גם במצב זה, משתמש אחר יכול לפתוח את הקובץ ולעיין בו, אך לא לשנותו. בעמודה נעול על ידי, נראה את שם המשתמש שנועל את הקובץ. כאשר נסגור את הקובץ, הוא מתעדכן בשרת ומשתחרר לשימושם של משתמשים אחרים. נרענן את הרשומה כדי לראות שסטטוס הקובץ השתנה ושהקובץ משוחרר. נציין כי מנהל המערכת יכול להגדיר זמן מרבי לנעילת הקובץ על ידי אותו משתמש. ברגע שהזמן המרבי עבר, משתמשים אחרים שינסו לפתוח את הקובץ יקבלו הודעה שהם רשאים לשחרר את הקובץ לשינויים. עם זאת, מומלץ לנהוג בזהירות במקרים כאלה, מכיוון שיכול להיות שהמשתמש המקורי עדיין עובד על הקובץ, ושעדכונים משמעותיים שהוא ביצע עדיין לא נשמרו בשרת. אם מישהו אחר יפתח את הקובץ בזמן שאותו משתמש עדיין עורך אותו, השינויים שיבצע יישמרו בתיקייה זמנית, אבל לא יסונכרנו אוטומטית מול המערכת. במקרים אלה, ניתן לייבא את הקובץ לתוך המערכת ידנית. כפי שאמרנו, הקבצים שקישרנו לרשומה נשמרו בשרת, ובתוך הרשומה אנו למעשה רואים קיצור דרך אל העותק היחיד בשרת. נוכל להעתיק קישור אל הקובץ ולהדביק אותו ברשומה אחרת. לדוגמה, נעתיק את הקישור להסכם על ידי לחיצה על Ctrl-C בעמודה נתיב הקובץ.
נפתח את הרשומה אליה אנו מעוניינים להעתיק, למשל לתוך חשבונית המס שאנו שולחים ללקוח. נעבור למסך הבין נספחים ונדביק את הקישור בעמודה נתיב הקובץ בעזרת קונטרול V. כאשר נעבוד על הקובץ מרשומת החשבונית, השינויים יישמרו ברשומת הלקוח ולהפך. נציין כי הסטטוס שנקצה לקובץ במיקום מסוים יוקצה אוטומטית במיקומים נוספים מהם ניתן לגשת לקובץ. נדגים בעזרת הקובץ שצירפנו כרגע לחשבונית. בעמודה סטטוס נגדיר את הקובץ לקריאה בלבד ונחזור למסך המסמכים ללקוח, בין של מסך לקוחות. נלחץ קונטרול M לרענון המסך. נוכל לראות שסטטוס הקובץ התעדכן גם כאן ומראה שכרגע הוא נעול לעריכה. כלומר, ברגע שקובץ נעול לעריכה במקום אחד, הוא ייפתח לקריאה בלבד בכל מקום אחר ממנו נפתח אותו. נוכל להעתיק קובץ ולהדביקו במסך נספחים, תוך כדי יבוא שלו אל שרת פריוריטי. למשל, נוכל להעתיק קבצים מתוך הודעות דואר באוטלוק או מסייר החלונות, ולהדביקם בעזרת הפקודה הדבק ויבא ישירות ברשומה בפריוריטי. ניתן גם להשתמש באפשרות הדבק ויבא כדי לצרף צילום מסך. כל שעלינו לעשות הוא ללחוץ על המקש Print Screen, ולאחר מכן לבחור באפשרות הדבק ויבא בכדי לצרף את צילום המסך לכל אחד ממסכי הנספחים. הפקודות יבא והדבק ויבא זמינות גם מסייר הקבצים, כפי שנדגים מאוחר יותר. כאשר אנו מעתיקים קובץ מתוך רשומה אחת בפריוריטי לאחרת, למשל בלחיצה על קונטרול C, נוצר קיצור דרך לקובץ המקורי השמור בשרת, אותו אפשר להדביק ברשומה אחרת, כפי שראינו. העתקת קבצים מבטיחה שמכל מקום בו נפתח את הקובץ, נעבוד על עותק יחיד שלו. במקרים אחרים, אולי נעדיף דווקא לשכפל את הקובץ, וכך ליצור עותק חדש שלו, בכונן או בשרת פריוריטי. כדי לשכפל קובץ, נלחץ בקליק ימני על שם הקובץ, ונבחר באפשרות שכפל. נוכל כעת לשנות את שם הקובץ, לבצע שינויים בקובץ עצמו ולשמור את השינויים. כך ניתן ליצור מסמכים או קבצים אחרים ככל שנצטרך ישירות בענן, מבלי שנצטרך לשמור עותק מקומי. הפקודות העתק ושכפל זמינות לשכפול או העתקה של קבצים גם בסייר הקבצים. נוכל גם לייצא קבצים שונים שצורפו לרשומות מסך במסכי נספחים בעזרת לחיצה בקליק ימני על אייקון הקובץ ובחירה בפקודה שמור בשם. אפשר גם להדביק קישור ישיר לקובץ בתוך מסך טקסט של פריוריטי או במסמך חיצוני כמו הודעת Outlook או מסמך Word. להעתקת קישור למסמך נלחץ על הלחצן הימני של העכבר על אייקון התיקייה ונבחר בהעתק קישור למסמך. שימו לב שלפקודה זו יש קיצור מקלדת, Ctrl Y. נדביק כעת את הקישור להודעת דואר אלקטרוני. לשם כך נפתח את Outlook וניצור הודעת דואר חדשה ונדביק את הקישור להודעה בלחיצה על Ctrl V. עם קבלת ההודעה, לחיצה על קונטרול יחד עם הקישור פותחת עותק של הנספח לקריאה בלבד. כדי שהנמענים יוכלו לערוך את הקובץ המצורף, עליהם לפתוח אותו ממסך חשבוניות מס, שם, כפי שראינו, אפשר למנוע מצב בו שני משתמשים עורכים את המסמך במקביל. במקרה כזה, עדיף פשוט לשלוח קישור לרשומה המתאימה. שיטה זו מאפשרת גם להגביל את הגישה לקובץ רק למשתמשים שיש להם הרשאה לרשומה זו. כדי לעשות זאת, נעבור למסך האב חשבוניות מס ונלחץ קונטרול S כדי ליצור הודעת אימייל עם קישור לרשומה זו. אם רוצים להסיר קובץ מהרשומה, אפשר לעשות זאת בכל רגע על ידי בחירת הקובץ ולחיצה על קונטרול Delete. באותו אופן, אפשר ללחוץ Delete בסייר הקבצים כדי למחוק את הקובץ מהמיקום הנוכחי בסייר. נדגיש כי כל עוד קיימים קישורים נוספים לקובץ במערכת, ברשומות אחרות או בסייר הקבצים, הקובץ לא יימחק משרת פריוריטי והוא ימשיך להיות נגיש ממקומות אלה. הקובץ יימחק מהשרת כאשר נמחק את כל הקישורים אליו במערכת, ברשומות השונות ובסייר. במסך הנכד קישורים נוספים נוכל לראות מקומות אחרים בהם נשמר קישור לקובץ. במסך תופיע גם הרשומה הנוכחית, במקרה הזה חשבונית מס.
כאשר אנו מצרפים נספחים למסכי פריוריטי, ברוב המקרים נבחר לצרף נספחים למסכי בן. עם זאת, יש מסכים ראשיים מסוימים, כמו כרטיס פריט, הכוללים אייקון תיקייה לצירוף קבצים. לרוב, שדות אלה מיועדים לצירוף תמונה, למשל, צילום או סרטוט של הפריט. תהליך צירוף תמונה לכרטיס פריט זהה לתהליך צירוף של קובץ כלשהו לכל רשומת מסך. התמונה שצירפנו מופיעה כעת במקום אייקון התיקייה. נוכל ללחוץ בקליק על התמונה כדי לפתוח את הקובץ, בדיוק באותו אופן בו אנו פותחים כל קובץ מצורף, או שנוכל פשוט למקם את הסמן מעל צורן זכוכית המגדלת, כדי לעיין בתמונה המוגדלת בחלון הנוכחי. לאחר שראינו כיצד עובדים עם קבצים ברשומות, נדגים את העבודה עם סייר הקבצים. סייר הקבצים של פריוריטי מאפשר עבודה על קבצים המאוחסנים בשרת הראשי המרוחק בכלי העובד כמו סייר הקבצים המוכר, אבל עם מערכת ההרשאות הסטנדרטית של תוכנת פריוריטי. לדוגמה, נוכל לשמור את כל חומרי המחירות ושיווק שלנו בתיקייה אחת בסייר הקבצים, ולתת לה הרשאה רק לאנשי מחירות ומנהלי מחירות. בנוסף, לצורך היעילות התפעולית אפשר לצרף קיצורי דרך אל קבצים נבחרים כך שיפתחו מתוך רשומות לקוח, הזמנות, מוצרים ועוד. מתפריט קובץ נבחר בפקודה סייר קבצים. בלחיצה על תיקייה כלשהי בחלון הימני, נוכל לעיין בתכולה שלה, המוצגת במבנה היררכי. פירוט הקבצים והמחיצות מוצג בחלון השמאלי. הפעולות השונות שניתן לבצע באמצעות הסייר מופיעות תחת התפריטים העליונים קובץ ועריכה. הפעולות האלה זמינות גם אם נלחץ בקליק ימני של העכבר על קובץ או תיקייה באחד משני החלונות, או בקליק ימני במקום ריק כלשהו בחלון השמאלי. נדגים יצירה של תיקייה חדשה וקביעת ההרשאות עבורה. ההרשאות ניתנות לפי קבוצות ההרשאות המוגדרות במערכת, לרוב למחלקות השונות בחברה. נתחיל ביצירת תיקייה חדשה. כדי לעשות זאת, נלחץ בקליק ימני על התיקייה הראשית, ובתפריט שנפתח, נבחר באפשרות תיקייה חדשה. כעת, נשנה את שמה לשיווק. כאשר יצרנו את מחיצת שיווק, אוטומטית הוקצו לנו הרשאות ניהול מלאות לתיקייה. כעת נוכל להגדיר הרשאות למשתמשים אחרים, ולקבוע מי יכול לראות את התיקייה ולשנות את תוכנה. כדי לעשות זאת, נלחץ בקליק ימני על שם התיקייה, ונבחר באפשרות הרשאות. בחלון שנפתח מוצגים סוגי ההרשאות שהוקצו לקבוצות הרשאות שונות עבור התיקייה הנוכחית, כאשר כל אות מייצגת רמת הרשאות שונה. R מייצגת קריאה בלבד, כלומר המשתמשים עם הרשאה זו יכולים לראות מה מוצג בתיקייה, אך לא לגשת לתוכן שלה. W מייצגת כתיבה, כלומר הרשאות לביצוע שינויים בפריטים שבתיקייה. A מייצגת ניהול, כלומר הרשאות לקריאה, כתיבה ולניהול ההרשאות עבור קבוצות אחרות. סימן קריאה מייצג ניווט, כלומר אפשרות לסייר בתוך התיקייה ותתי התיקיות שלה, אך לא לשנותן, ו-X פירושה ללא הרשאות כלל. ההרשאות הנוכחיות הועתקו אוטומטית מהתיקייה הראשית, ונוכל לשנותן לתיקייה שאנחנו יצרנו. בדוגמה שלנו, אנו מעוניינים לרכז חומר פרסומי תחת תיקיית שיווק החדשה, שיהיה זמין לכל סוכני המחירות ומנהלי המחירות שלנו, ולהגדיר הגדרות שונות לשני אזורים, אזור המרכז, באזור הצפון. נוודא שבתיקיית השיווק למנהל המחירות יש הרשאות ניהול. נלחץ קליק ימני על שם התיקייה ונבחר הרשאות. בתפריט שנפתח נבחר לתת הרשאות A, ניהול. כמו כן, ניתן הרשאות ניווט לעובדים באזור המרכז ואזור הצפון. כך הם יוכלו לנווט בתוך התיקייה ולפתוח את התיקיות אליהן ניתנה להם הרשאה. נלחץ אישור והרשאות אלו ייכנסו לתוקף. כעת ניצור תיקייה חדשה בתוך תיקיית שיווק של חומרים שיווקיים. תיקייה זו יורשת אוטומטית את ההרשאות של תיקיית שיווק, כלומר למנהלים יש הרשאות ניהול ולאזורים שונים הרשאות ניווט. נלחץ בקליק ימני על התיקייה החדשה ונגדיר הרשאות קריאה לכל מחלקת המחירות של אזור צפון ואותו הדבר למחלקת המחירות של אזור המרכז. כלומר, המנהלים וסוכני המחירות בשני האזורים האלה יוכלו לראות את תכולת התיקייה אך לא לשנות אותה. נגדיר עוד תיקייה תחת תיקיית שיווק בשם אזור צפון.
הפעם נגדיר הרשאות כתיבה למחלקת המחירות הצפונית ונחסום לגמרי את הגישה של מחלקת המחירות במרכז לתיקייה זו. נחזור על התהליך כאשר נגדיר את התיקייה של אזור המרכז. כך אפשר ליצור היררכיה מסועפת של הרשאות לכל תיקייה ותתי התיקיות שלה. לאחר הגדרת ההרשאות, נראה כיצד להוסיף פריטים לתיקיות. כדי לעשות זאת, נלחץ בקליק ימני על התיקייה חומרים שיווקיים, ומהתפריט שנפתח, נבחר באפשרות יווה. בתיבת הדו-שיח שנפתחה, נאתר את הקובץ הרצוי, ונלחץ עליו לחיצה כפולה על מנת לייבא אותו אל שרת פריוריטי. כפי שראינו במסך הנספחים, גם לסייר הקבצים נוכל לייבא קבצים, ואף תיקיות שלמות מסייר חלונות על כל תכולתן. ניתן להעתיק מסמכים מהסייר לתוך מסכי הבין השונים במערכת. לדוגמה, נניח שאנו רוצים לצרף כמה מהחומרים השיווקיים להזמנת לקוח. נבחר את הקבצים ונלחץ Ctrl-C כדי להעתיקם. ניכנס למסך הזמנות לקוח ונשלוף הזמנות בסטטוס טיוטה. נעבור למסך הבין נספחים ונלחץ Ctrl-V כדי להדביק את הקבצים, או יותר נכון, קיצורי דרך אל המיקום שלהם בשרת לתוך המסך. אם נרחיב את העמודה לרוחבה המלא, נראה שנתיבי הקובץ במסך זהים לנתיב הקובץ המופיע בסייר. אם נסתכל לרגע בצד מסך הסייר, נוכל לראות את ההרשאות שהוקצו לנו לתיקייה או הקובץ הנבחרים. עם זאת, חשוב לזכור שהרשאות אלה חלות רק על המיקום הנוכחי של התיקייה בסייר הקבצים. אם הקובץ קושר לרשומה אחת או יותר בפריוריטי, כל המשתמשים שיש להם גישה לרשומה במסך יוכלו גם לפתוח את הקובץ ללא תלות בהרשאות שהוקצו להם בסייר הקבצים. כדי לעיין ברשימה של כל הרשומות בפריוריטי או תיקיות נוספות בסייר הקבצים, אליהן מקושר קובץ מסוים, פשוט נלחץ בקליק ימני על הקובץ המבוקש ונבחר באפשרות קישורים נוספים. כפי שראינו בעבודה עם קבצים המצורפים כנספחים לרשומות, כאשר קובץ נמצא בשימוש, הוא ננעל לשינויים של משתמשים אחרים, ומסונכן אוטומטית כאשר סוגרים אותו. הסטטוס שלו יופיע בעמודה סטטוס. אפשר לבדוק בעמודה נעול על ידי מי כרגע עובד איתו. אם הקובץ נעול על שמנו, נוכל לשחרר אותו על ידי לחיצה בקליק ימני על הקובץ ובחירה בשינוי סטטוס. אם נרצה לייצא קובץ או תיקייה מסייר הקבצים ולשומרם בקונן מקומי או בקונן הרשת, נוכל להעתיקם לסייר החלונות, למשל על ידי Ctrl-C ו-Ctrl-V. לחלופין, נוכל גם ללחוץ קליק ימני על הפריט הרצוי, ומהתפריט שנפתח, לבחור באפשרות Save. בתיבת הדו-שיח נמקם את הסמן על התיקייה הרצויה ונלחץ OK. לאחר שיצרנו מספר קבצים ותיקיות, אולי נרצה לארגן אותם בצורה מסודרת. לצורך ההדגמה, יצרנו תיקיות נוספות בסייר עם קבצים שונים. נוכל להעביר פריטים בסייר על ידי שימוש בפקודות הבסיסיות של העתק והדבק, שזמינות לשימוש בתפריט העליון עריכה, או על ידי לחיצת קליק ימני בתוך הסייר. נוכל גם להשתמש במקשי הקיצורים הרגילים Ctrl-C ו-Ctrl-V. אפילו פשוט מזה, נוכל ללחוץ על כל קובץ או תיקייה בסייר הקבצים ולגרור אותם למיקום המבוקש. נוכל להשתמש בכל אחת מהאפשרויות האלה בשביל לארגן קבצים ברשימה הנמצאת בצד ימין של המסך. נוכל גם להוסיף קישור לתיקיות בהן אנו מרבים להשתמש ברשימת הקישורים המועדפים. אפשרויות נוספות לטיפול במועדפים זמינות בלחיצת קליק ימני על אחד הקבצים או התיקיות במועדפים. נוכל גם לעצב את המראה של סייר הקבצים. לדוגמה, נוכל לגרור עמודות למקום אחר, או למיין את הפריטים המופיעים בסייר לפי כל אחת מהעמודות המוצגות. אפשרויות נוספות מופיעות בלחיצה על התפריט העליון עיצוב, עיצוב עמודות. כדי
כדי לצאת מהסייר, נבחר באפשרות יציאה מהסייר מהתפריט קובץ. כל הגדרות העיצוב שהגדרנו תישמרנו לפעם הבאה שנפתח את סייר הקבצים. כאן מסתיימת ההדגמה של כלים לניהול מסמכים בפריוריטי.